מה זה? תגיד לי, את באיזה הילוך אתה? באיזה הילוך אתה עולה? יש לך 9 הילוכים? יאה! בקטנה? אל תהיה האחרון. בדיוק דיברנו על זה שתמיד מחכים לאחרון והוא לא מחכה לאף אחד כאילו, אז אחר לא נמשיך כל הזמן. אני יודע, זה בקטנה. הנה דקה. שלח. אז מה האחרון, אתה נהיה... אתה יודע איך נכנסים לכושר? רוכבים, הברקט, סבורים. חבל לך על הזמן. אני מצלם את זה, שירו בקיימפילד שהם מטפות. למה אתה היום? באתי מבטחה נראה? לא, סתם, הייתי עם אליקסי לפני זה, אני כבר מגיב. אה? אה? תעלייה כאילו עלייה הבאה. אה, אין לי בעיה כאילו. תראה, כן, אבל... חכה, חכה. יש פה אלנים, חכה. יש לי אלנים? כן.